עשינו את המחקר על קרבת העוני בישראל, כי רצינו לבדוק באופן מעשי, האם יש הבדל משמעותי בין אנשים שנמצאים מתחת לקו העוני, ושעליהם מדברים בדרך כלל, כאשר מדברים על העוני, ובין אנשים שנמצאים קרוב אליהם, זאת אומרת, טיפה מעל הקו, ושעליהם אנחנו לא יודעים הרבה, ושעליהם מדברים פחות. עוני זה מדובר על אנשים או משקי בית, שההכנסה שלהם, או של פרט או של משק הבית, היא בגובה של חצי מן ההכנסה החציונית של משקי הבית או של פרטים בישראל. ההכנסה החציונית היא אותה הכנסה שחצי מאוכלוסייה מסתכלת עד אליה, וחצי מעליה. אם אני רוצה לקחת את קרבת העוני, אני לוקח את האנשים האלה ומוסיף להם אנשים שההכנסה שלהם גבוהה ב-25% מן ההכנסה של קו העוני. מסתבר גם, ועוד מעט נדבר על זה יותר, שרמת החיים שלהם היא לא שונה משמעותית מזאת של האנשים העניים. ואז, אם אני סוכם אותם, יש לי 18 ועוד 8, זה 26%. זאת אומרת, 26% מאוכלוסייה בישראל הם או מתחת לקו העוני או בקרבת העוני. מבחינת רמת החיים שלהם, ההוצאות שלהם, בעיקר על בריאות ועל חינוך, הם לא שונים מהותית מזאת מרמת החיים של אנשים שחיים בעוני. בדקנו במיוחד שני דברים שהם לטעמנו, זה מה שמפריד בין מעמד בינוני ומי שנמצא מתחת למעמד הבינוני. וזה הוצאות על חינוך והוצאות על בריאות. אני אפרט. מה זה הוצאה על בריאות? כולנו משלמים דמי בריאות לביטוח הלאומי. אבל כיוון שסל השירותים שאפשר לקבל תמורת דמי בריאות, אינו זוכה למימון מלא מצד המדינה, בנוסף על מה שאנחנו תורמים, יוצא שמשפחות רבות קונות בנוסף על דמי הבריאות, קונות ביטוחי בריאות, משלימים ופרטיים. משלימים זה אומר שזה של קופות החולים, פרטיים זה של חברות ביטוח. מה שמצאנו זה שאנשים שבקרבת העוני קונים פחות מכולנו. ומה שהם קונים זה דומה יותר למה שקונים אנשים מתחת לקו העוני. ההשלכות של הוצאות נמוכות על חינוך, כולל בלתי פורמלי, ועל ביטוחי בריאות נוספים, היא שיש סיכוי רב שהילדים של אותן משפחות יהיו בדיוק באותו מצב בדור הבא. אם אני רוצה שילדים שלי יגיעו נגיד להשכלה גבוהה, אוקיי? אני צריך שתהיה לי אפשרות שהם יקבלו, שיכנסו לבית ספר טוב, שילמדו במסלול טוב בעת חינוך התיכון, שיעשו פסיכומטרי טוב. אם אני לא יכול לעשות את זה, הסיכויים שלהם להגיע להשכלה גבוהה ולהגיע לתעסוקה שיש איתה שכר טוב ולגור בשכונה טובה, כל הדברים האלה, הסיכויים רבים שהילדים יהיו באותו מצב שלי. איך אפשר להוציא אנשים מהמעגל של עוני ושל קרבת עוני? במה שאנחנו בדקנו, ולכן התמקדנו בשתי הסוגיות האלה, שירותי חינוך ושירותי בריאות, יש פתרון. הפתרון הוא בתחום הבריאות, שהמדינה תגדיל את ההשתתפות שלה במימון סל שירותי הבריאות, כדי שכל אחד יקבל את כל השירות, כולל השירותים שהיום קונים בתמורה לביטוח בריאות נוסף, משלים או פרטי. חינוך, השקעה כך שלכל כפר, לכל יישוב, לכל שכונה, יהיו שם שירותי חינוך בלתי פורמלי, ממומנים על ידי המדינה. אוקיי? וזה לא בגדיל, זה לא משהו שאי אפשר לעשות. ללא סיוע מדינתי, מסיבי, קבוצה כל כך גדולה, חלק כל כך גדול של האוכלוסייה הישראלית,
לא יכול להרים את עצמו בסרוכי הנעליים, כפי שאומרים. צריך פה סיוע עם מעורבות ממשלתית מסיבית.